יש כאן בית שהקים אותו הרב ניסים, בית מדרש להכשרה והסמכה של רבני ערים בישראל. המבקש לבסס את המנהיגות הרבנית בישראל על יסודות של גדלות בתורה, ממלכתיות עמוקה, חיבור רחב לצרכים, לאתגרים ולמשימות העומדות לפתחה של החברה הישראלית כולה. מה שלמדנו מהרב ניסים זו מנהיגות ציבורית שאין כמוה, אחריות וכתפיים ואומץ ותקיפות וענווה גם יחד. שני עקרונות הובילו את הרבנים הרצוג וניסים, זכרם של צדיקים לברכה. מציאת השפה המשותפת שבין עולם התורה והמדינה, בין היהדות לממלכתיות ולדמוקרטיה, בין ההלכה והמחקר והמדע, וחשוב לא פחות, הקשר של הרב עם סביבתו ועם כל שכבות העם והאוכלוסיות במדינת ישראל. בית מדרש שמחובר לאותו החזון, בניין חומרי ורוחני של תוכנית לימודים עשירה מאוד, לימוד סוגיות לעומקה של הלכה, מתוך יראת שמיים, מתוך חיי תורה ומצוות, מתוך דיבור חברים. והתרומה של רבנים כמוכם שישבו ולמדו הרבה, אבל גם יש להם דרך ארץ ומשרתים במילואים. אתם עושים המון ומצילים את העולם. אם יש אנשים שאתה רואה אותם ומזהה אותם, שחפצים בקשר עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו חייבים לתת להם מקום. כי כל אדם שמבקש את קרבת אלוקים, אתה צריך לתת לו את האופציה ולתת לו את ההזדמנות. כל מי שלמד תורה, ששפשף וליבן את התורה שלו, כדי לעשות אותה אספקלריה מהירה לכל לימוד ועיון לאורך כל שנות לימודיו, שגם הוא עצמו יוכל להיות זה שישקף מתוך התורה את כל הדברים שבעצם הוא רואה בחיים. בית מדרש מיוחד להכשרה של רבני ערים, ולהיות מקור של השראה לרבנים, לבוא, ללמוד, לקבל פה את כל היסודות החשובים, הנחוצים לרב בישראל. לכבוד הוא לי באמת לראות תלמידי חכמים צעירים שהם מובילים ומנהיגים קהילות קודש בישראל. שהבית הזה גם אחרי עשרות שנים זוכה להתחדש ולהפוך להיות מעיין נובע של תורה, של חכמים ורבנים שמגיעים לכאן באמת מגוונים ומיוחדים מכל חלקי הארץ. כל הבוגרים נראה ונזכה ללמוד מאור תורתם ויאירו את הדור שלנו בתורת חיים מבית המדרש המיוחד והקדוש הזה.